Thank you.
ערב טוב לקהילת חלון, וערב טוב לקהילת טרנר, התכוננו, we need you! Cadê o...
להרצליה. חברים, כשהכדור מצטער, אתם עושים רעש, גם מתחת לסל שם. בואו נתן את האנרגיות הנכונות כדי לנצח את המשחק הזה. עכשיו אני רוצה לשמוע את כולם. Thank you.
ישראל. Thank you.
אנחנו נתחיל לשחק על הבייסבול, נעבור אל הסקייטבורד,
קדימה הרצליה, קהל, להתחיל עומד. Ich bin so ruhig. Ach, thank you.
number 2 fouls in the bench. ירוק בעיר, עלו בואו נראה, כמה אהבה אתם יודעים לעשות, רעש! רעש, רעש, זה הזמן, let's go! Thank you.
עכשיו הגדה Thank you.
כדור להרצליה, בואו נראה כמה אתם רוצים שנרד למחצית עם יתרון.
שימו לב יהודה ורבותיי, אנחנו רוצים להסביר לכם שכרגע מתבצעת מכירת כרטיסים למשחק במוצאי השבת מול מכבי בתל אביב. אנחנו רוצים אתכם כאן במבצע היובל, כולם מוזמנים להיות איתנו. כרטיסים עכשיו במשרדי ההנהלה, אתם מוזמנים להגיע ולרכוש. שוב מזכירים לכם, מועדים יקרים, אתם מוזמנים למשרדי ההנהלה, לרכוש כרטיסים למשחק שיתקיים במוצאי השבת כאן, במבצע יובל. אנחנו מצפים לראות את כולכם, אנחנו צריכים שתגיעו. זה הזמן לרכוש כרטיסים למשחק הגדול מול מכבי תל אביב במוצאי השבת בשעה 8:30.
משרד התרבות לוקחים את המחצית השנייה, גילותיי ורבותיי, שימו לב, אנחנו שוב מסבירים לכם לרכוש את הכרטיסים למספר שקיים כאן במוצאי השבת, בהיכל היובל מול מכבי תל אביב. זה הזמן להגיע למשרדי ההנהלה ולהצטייד בכרטיסים, השתתפות חובה. אנחנו צריכים אתכם, תהיו איתנו מול מכבי תל אביב. אנחנו מיד עוברים למחצית השנייה. Thank you.
Thank you.
עבירה שנייה מכרית. גיבסון הולך אל הקו, מתחת לסל, אתם יודעים מה אתם עושים. Thank you.
אנחנו ממשיכים במומנטום. כולם עושים ראש עכשיו. ראש שלו, בסקטאו, לסטארט את דוגלת. תיזהר! שניות כדור של אקדמית סופיה. בואו נרים את המבצר כדי שיוכלו יצא רעש עכשיו. כולה בבקשה, קדימה. בהצלחה.
ניזהר מלשנות איזה, בחוץ רבותיי. בידולי מספר 2, מה אני הוא יצליח? האם הוא יקבל את הפרס הגדול שלנו? הוא מנסה לכל הכוח, וזה כמעט מפגירה. יש לנו גם עוד חבר שמנסה את פרס הדבר, האם הוא יצליח? לא. ניתן את כל אחד עוד מסתבור, מול המחילות כפיים. קדימה, בידולי מספר 1, שיהיה בהצלחה. קדימה, בדרך שוב תלם כפיים, האם הוא יצליח? וזה כמעט מפגירה. אם הוא מספר 2 מנסה, פעם נוסף כדי מזלו, אם הוא יצליח, וזה נפי! יש לנו שר רבותיי! בוא, חבר יקר. קדימה, יש לנו תאומה זוכה, אתה זוכה בפרס גדול, בנת אין נפיץ פה. איך אומרים לך? לא. שאין לך מזל במדרגי אדם, אתה יודע, סקנבורד, אפשר לקבל את הסקנבורד הגדול עליו. אם אתה יודע, רבותיי, איפה מתחילות הכפיים, יש לנו אוהב להרצליה. תודה רבה לשמוליק ממאסטר הרבות. רבע אחרון, we need you, בואו ניתן גם לקבוצה וננצח את המשחק החשוב הזה.
Thank you.
עם האוטו הרצליה. הפרדות של הרצליה והנקרה של איתן גלסמן. כן, כן, תנו להם כפיים, נגיע להם. שלוש דקות לסיום, בואו נשמע אתכם הכי חזק אבל. קדימה הרצליה, קדימה. כדור סופיה, עכשיו אנחנו צריכים לעצור אותה, אנחנו חייבים לעצור אותה, מי יחד איתכם? Thank you.
לא להירדם.
על הרגליים, מנופף בידיים, להדריף אותם. רעש עכשיו, רעש! גיבסון הולך אל הקו, ואתם עושים רעש בטוח.
מי שהיה פה ריבוק, כרטיס אשראי, ויזה, סיור לב.